אני רק אגיד כהקדמה ש יש דבר מאוד מיוחד אצל בעם ישראל שאני לא יודע אם זה קיים בשום מסורת אחרת בעולם, לפחות כל המסורות שאני מכיר זה לא קיים, וזה שילד שבר מצווה, מה הדבר הראשון שאנחנו נותנים לו לעשות כבר מצווה? זה להיות שליח ציבור. לומדים את הדבר הזה מקורבן פסח, פרשת בו, לא משנה עכשיו, ששלוחו של אדם כמותו, זה גם המצווה הראשונה שעם ישראל בעצם קיבל כבר לפני יציאת מצרים, שאתה יכול להיות שליח של ציבור. להיות שליח של ציבור זה דבר מאוד מאוד מיוחד. ואני פה כולל ודאי ודאי גם בנים וגם בנות בעניין הזה, להיות שליחים של ציבור, שאתה כל כך צעיר, שהציבור סומך עליך, לקחת אחריות על ציבור. ואחד מהדברים הכי קשים שאני רואה בחברה שלנו היום, זה שיש לנו חברה טובה במדינת ישראל. יש המון רצון טוב, המון אנשים טובים, המון התנדבות. יש לי נתונים של התנדבות שאנחנו נמצאים במספר אחד בעולם של, בנושא ההתנדבות. זה דבר נפלא, ויותר ויותר גם במערכת החינוך, עם כל הפגמים, ויש פגמים במערכת החינוך, ואנחנו מכירים אותם היטב, ואנחנו עוסקים בזה יום-יום, שעה-שעה, בפגמים שיש במערכת החינוך. אבל עם כל הפגמים שיש, יש עידוד של התנדבות גם במערכת החינוך. מה שחסר בשנים האחרונות, ואני על זה בוכה ומאוד מאוד הייתי רוצה להביא לשינוי, זה שנחזיר את המוטיב היהודי הראשון מלפני יציאת מצרים, של אחריות על ציבור, להיות שליח ציבור. להיות שליח ציבור זה לא רק עניין לעמוד בפני הציבור ולקרוא בתורה, אפילו לא רק עניין שאנחנו נשמע את זה היום, להכין דרשה טובה ולחבר את האנשים עם לימוד תורה במובן הכי רחב והכי יפה של העניין, אלא להיות שליח של ציבור זה גם לקחת אחריות על ציבור, וגם לפעמים שבתנאים יותר קשים, גם בכנסת ישראל, יושב פה הרב אלפר, בכנסת ישראל יש לנו בעיה שהיום להיות שליח של ציבור ברשות המקומיות, בכנסת, בממשלה, זה לא דבר תמיד הכי משובח. אני בדרך כלל אומר, זה משהו שנמצא בקו בין הרצוי והבזוי, ולצערי קצת יותר נוטה לאחרון, לביטוי האחרון, לצערי לאחרונה. ואני מאוד מאוד אשמח שגם בזכות הצעירים הנפלאים שכבר שמעתי קצת על התוכניות והדרשות ומה שמכינים, אם אנחנו נוכל לחזק את יהדותה של המדינה גם בזאת שהצעירים ייקחו חזרה את האחריות על הציבור. אנחנו בציונות הלכנו דרך ארוכה מהשטייטל ליודנשטאט, תחת הביטוי של הרצל, הספר של הרצל, היום חייבים כבר לתרגם את זה, כי לא בטוח שכולם יודעים מה זה, יודנשטאט, מדינת העם היהודי. אני חושש שאנחנו נמצאים בקו נסיגה וחוזרים לשטייטל, לא, יש דברים מאוד חיובים בשטייטל, אבל דברים השליליים, מבחינת זאת, שלא לוקחים אחריות על הציבור, לא מוכנים לקחת את האחריות, ומבחינת זאת, האחריות הלאומית, על כלל הציבור. זה רק כהקדמה לדברים, ואני